wake up. Today's gonna be a good day. בוקר טוב, אז אני עכשיו בקניון, אני הולכת לפגוש חברה יקרה שלי ונעשה לנו כזה יום כיף. עכשיו עוד מעט 11, זה כלב חמוד. כמו שאתם רואים, בקושי יש אנשים בקניון בשעות האלו. תראו איזה לוק של המאמרת, וואו, איזה משקפיים יפים. נכון. איזה יפה את היום. תמיד איזה יפה את היום. היא דוגמנית בתכלס. מדברת. אוי, די, תמשיכי, סתם. יאללה, בוא נאכל, את רעבה? כן, אני גובה. לא אכלתי ארוחת בוקר. גם אני. לא טוב, לא ללמוד מאיתנו. התיישבנו לנו כאן. נכון. הזמנו פיש אנד צ'יפס, מוקפץ פטריות וסושי, אהבת חיי. שאגב, את לא אוהבת סושי. אני לא אוהבת סושי. אני לא אוהבת המון דברים. 99% מהדברים בעולם אני לא אוהבת. יו, גם ניקיטה לא אוהב סושי. כן. הוא לא אוהב פטריות והוא לא אוהב סושי. אני גם לא אוהבת פטריות ולא סושי, אז טים ניקיטה. מה איתכם? אתם אוהבים סושי או שונים? תרשמו בתגובות. יו, אני מואבת. פינקסתי על זה. וואו. אוי, סלמון זה טוב. דגים גם, כי זה חלבון. כן. אורטלוש עושה טאצ'אפ. תמיד. מהממת. פנטי ביוטי. ואנחנו סבאות. אבל יש לנו אנרגיות. אז עכשיו אנחנו נלך לאיקאה וסתם נטייל. יש לך משהו לקנות? לא. גם לי לא. אין לי בית, אני צריכה בית בשביל לקנות דברים לבית. וואי. מה שמזכיר לי שלפני נראה לי שנתיים משהו כזה, אני וניקיטה בדיוק היינו כאן באיקאה הזה, השטג לא ממומן, וקנינו מלא דברים לבית, בדיוק סיפרתי לאורטל. כן. אז נראה לי מאז לא הייתי כאן, אז זה הזמן קצת לעשות פאן פאן. תשמעי, אם אני אראה משהו שבא לי לקנות, אז אולי. לכי על זה אם את רוצה. כן. אם נפשי חושקת בזה. תכלס. מה הצד שלך? צד ימין. ימין, אז יאללה. לי אין צד. כן, הצד הזה כן. אוקיי. טאמבנייל, להתנמך, כן, נראה לי טוב. נכנסנו! אומייגאד, תראי את הסרט. איזה חמודי! נכון שפעם היה את הסדרה הזאת קובידוביות? קובידובים? אז זה נראה כמו קובידובי. יאנח, וואי, זה נראה אמיתי. ברוכים הבאים לאיקאה. קחו אותי לסיבוב הקניות. בינוי נעים. תודה! האמת אני לא צריכה שקית, אז אני לא אקח אותך. אז תישאר כאן לבד. וזה בצבע של החולצה שלך. נכון, אומייגאד. זה מצ'י מצ'י. לא שמתי לב היום שאני אפילו בצבע של איקאה. זה כי היא צהובה בכללי. האמת שכן. בצבא היו קוראים לי צהובה. בוא נלך לבית העתידי שלנו. יו, איזה יפה! יום העצמאות שמח! אז ככה מארחים, זה מקרטון. יש לנו כאן סלט. אני עשיתי על האש לכבוד יום העצמאות. תראו, זה מה שהיא מגישה לי, קרטון. תוכלי, תוכלי. יו, אי אפשר להרים את זה. יא, יש כאן חומוס. זה לא מגיע. דגלים של יום העצמאות. תפוח אדמה, כל מיני רטבים. הרטבים עולים לך 29 שקלים. איזה כוסות יפות. נכון? רק שאני לא אשבר. אשבר. אשבור. זה, וואו, להגיש פה מים? איזה סלון יפה. יא, זה דומה לספה שיש לי. לא, זאת לא הספה, אבל וואו, זה אחד לאחד. שהספה שלי גם מאיקאה, היא עלתה לי, לא זוכרת כמה, 3,000 שקל, משהו כזה. כמה זה עולה? אוקיי, זה כמעט המחיר. יואו, יש לי סיפור מצחיק האמת. במקור, אני וניקיטה רצינו לקנות את הספה הזאת, בדיוק הזאת, ומה שקרה זה שבטעות לקחנו ספה אחרת, שהיא ממש דומה, רק שהבד שונה לגמרי. ואז כשהרכבנו את הספה, פתאום גילינו, זה לא הבד שרצינו. ומה עשיתם? אנחנו כאילו יכולים להחליף, אבל זה כאילו צריך להחזיר את זה, וזה העניינים. אמרנו, תכלס, אנחנו אוהבים את הספה הזאת. אז השארתם. השארנו אותה. אומייגאד, זה נראה כמו פיפי. יואו, זה מיץ תפוחים, אבל אין בזה, זה לא באמת, זה דבק. זה גם, זה לא אמיתי, שתדעי לך. בחר את האווירה. אומייגאד, את שינית את המוזיקה. תשני שוב את המוזיקה. בוא נעשה חגיגה. חגיגה. יואו, את משנה את המוזיקה באיקאה, אני בהלם. רגע, תאורה. אם אני לוחצת. אני מחבה ואני מדליקה, אומייגאד! היית רוצה שזה יהיה החדר העתידי שלך? וואלה, אין לי בעיה, אהבתי את הצבעים. סיור חדר, זה החדר של אורטל. היי, תראי לנו. איזה מיטה מהממת. זו המיטה שלי, ויש פה מיטה אפילו לכלב. זה לבאגי. הכלב שלה. וואי, איזה יפה הצבת כאן, תקשיבי. את מה זה מבינה בסטייל? תקבלו כאן, היא עושה את הצרכים, רק תשימי לב שאת לא יכולה לעשות כאן פיפי, כי זה אטום, ואת גם לא יכולה להתקלח.
אני רשמתי לעצמי. השולחן הזה הוא מאוורר! וואי, אומי גאד, הוא מוציא מכאן אוויר! עושה גם טאצ'אפ בחדר שלה. כן, כי שמתי מקודם מקום. יא, וכאן את יכולה לעשות את ה-OOTD על המראה. כן, outfit of the day. זה שין, זה סטיב מדן, זה אדיקה, הגופיה. זה לוק הזה של בא לי לעשות כושר היום. אז הטייץ של מלאיה ושל חברה שלי טל כהן. אני אשים לכם קישור, יש לי גם קוד קופון למי שרוצה. החולצה מגונג, הנעליים מפילה. הפנים מאמא ואבא, והשיער התארך. וואי, האמת שכן, הוא ממש ארך לה. ממש התארך לי. כן, גם אצלי, תראי. כן, וואי, גם שלך. הכרתי את אורטל כשהיה לה שיער הרבה יותר קצר. נכון, וגם הכרתי אותך כשהיה לך קרה או משהו. אז יש לנו כאן סטייל אחר של סלון. זה קצת יותר ביתי עתיק. בגלל זה גם שמו תמונה של כאילו זוג בוגר. נכון, אומי גאד, איזה חמודים. אז הם רואים חדשות. האמת שאני לא רואה חדשות. אני גם לא. כי זה פשוט עושה לי מלא... חרדות. כן. מי שגר כאן זה הסבא והסבתא המתוקים האלו. מעניינים, הם יודעים שהם באיקאה. הם הכינו לעצמם אבוקדו טוסט. זה סלון לילדים. כאילו הם מציירים על הלוח. הם רואים קידס טיווי. יו, איזה יפה עיצבו את זה, את הכוורת. אהבתי את הטפט. מישהי אמרה עכשיו באנגלית שאני מצלמת יוטיוב. היא לא טועה. כן. היא לא טועה. תראו איזה בית יפה זה. וואו, השולחן ערוך מהמם. אני בדיוק צריכה מחוות קטנה, אני וניקיטה. הם עשו שקשוקה. יש לך כאן תפוזים. רוצה פלפל? לא, אני לא מי. תוותרי. מטבחון קטן. אפשר גם לקנות את זה? יו. כן, הנה, זה עולה 500 שקל. וואו. אופה, יש לנו תנור. יא, יש כאן כל מיני דברים, רגע. אי אפשר להוציא. הם הכינו לנו מאפים. מה יש פה? יו, תסתכלי! יש פיצה! אני בהלם! איזה חמוד זה! ירקות! איזה חמוד זה? וואי, הספה הזאת מהממת, וקבלו, לומדים לכתוב את השפה העברית, הכנה לכיתה א', זה מה שהם רואים בטלוויזיה. יו, איזה יפה למרפסת שאין לי, שהלוואי שתהיה לי. יום אחד תהיה לי מרפסת, וככה היא תיראה. סתם לא. למה סתם? מניפסט. יש אפילו פטריית חימום, דאגו להכל. אומי גאד. כן. אני אומרת, אם אנחנו רוצות זה יקרה, את רוצה מרפסת? תהיה לי גם בריכה, מה זאת אומרת? תאמיני? חשיבה חיובית. בדיוק, וזה יקרה. זה מהמם. זה הכי הווייב שלך, שמלת קלה. לא, זה הווייב שלך, חמודה. לא. את דוחה את הקץ, את יותר גדולה ממני. מי אתם חושבים שתתחתן קודם? אני או אורטל? אני חושבת שאורטל. את יותר מבוגרת ממני. מה הקשר? אבל את רואה כאילו... השעון דופק. אבל את בנויה לזה. אבל את כאילו רוצה כבר. לא. לא? אז אני ואת אותו דבר, לא משנה. תראו איזה יפה הם עשו לכבוד יום העצמאות. ממש קישטו כאן. יא, זה כאילו, את יודעת, כזה בחוץ, בחצר, שאבא עושה על האש. אמא, זה נראה כל כך אמיתי מרחוק, ואז את מתקרבת ואת כאילו מתבאסת? כן. איזה פנסי שמנסי זה. כאילו ערכו את השולחן, כאילו עכשיו מישהו מתחתן. זה נראה כמו איזה קינוח שמגישים בחג. זה דבוק. תכלס אי אפשר להרים שום דבר כי הכל דבוק. פסטה? אה, אני יכולה להביא לך את הפסטה. זה נראה כמו תפוח אדמה, לא? תאכלי. זה תפוח אדמה, אופסי. מרחוק זה נראה פסטה, אבל לא, זה תפוח אדמה. יש לך כאן, מה זה, בקר? סלמון. יא, תראי, הם רואים כאן תוכנית בישול בטלוויזיה. אני אוהבת שמתייחסים לפרטים הקטנים וממש כאילו מעצבים את זה ברצינות. לא זרקו כאן דברים. זה מתאים כזה לאנשי עסקים. זה נותן וייב כזה של הייטק. וגם, כמו שאמרת, של אולפן הקלטות. כי קבלו, יש כאן תקליטים. פרס הרדיו לשנת 2016. אני מרגישה שאני נמצאת באיזה סוויטה מלאכותית. עוד מעט קיילי ג'נר תגיע. תראו איך זה נראה. לחיים! איזה מגניב זה, זה כאילו הפוך. את יכולה להצטלם ואז את כאילו הפוכה. כל הסלון הזה זה הפוך לגמרי. וואי וואי, זה עושה לי סחרחורת. כאילו אתם יכולים לצלם תמונה וזה יראה כאילו שאתם באוויר. זה הרצפה. כן. זה קיר. התקרה. וואו, וזה קיר. בוא נהפוך את זה ככה, אולי... עכשיו רואים אותי טוב? עכשיו זה נראה ישר. טאם, אני באוויר! כאן יש לנו בית לשם שינוי שהוא נורמלי. הוא לא הפוך. יו, הטלוויזיה עובדת! אני בהלם. איזה מראות יפות. אומי גאד, זה נראה אמיתי מרחוק. מה זה, זה תמי 4?
אמרתי, אה לא, זה לא אמיתי. מה, יש משהו במקרר? לא נכון. איזה קול! וואי, אני תמיד שוכחת שיש את הדברים האלה באיקאה. כן. איזה מגניב, יש לנו כאן אורז, וכל מיני סלטים. בתנור, נראה לך יש משהו? לא יודעת. לא, אין כלום. איזה חטטניות אנחנו. זה הבית שלי, סליחה. תראי, הם מבשלים משהו בתוך הסיר. קנית לך? יא, זה באמת קנדלח. איך בא לנו קנדלח? שיביאו קצת. הגז הזה סופר מגניב. זה חשמלי כזה, את לוחצת, ואז זה מתקבב ונדלק מהר. יש משהו פה אולי? אומייגאד, יש לך כל מיני כלים. וכאן יש את העוגיות שוקולד צ'יפס הטעימות שלנו. היי, יש קורנפלקס. תסתכלו, רשום כאן כדאי לפתוח. בוא נפתח. יש לך כאן סכום מסודר. יש כאן מגבות. אני מרגישה כאילו פרצתי לבית של מישהו. כן. יש לנו כאן נוף מזויף. איזה נוף זה? זה תל אביב? זה נמל חיפה, לא? נמל חיפה? איזה אשליה, תקשיבי. תראי, יש להם תינוק. רק שהוא לא נמצא כאן. חיים ללא רעלים. יואו. ממש אפשר לזהות את הלייפסטייל של הבן אדם לפי מה שנמצא בתוך העיצוב של הבית. אז נגיד הם מאוד אוהבים לקרוא לתזונה נכונה, בריאות ללא תרופות. תוכנית לקורס מזורז בזום, הרשמה לסדנה, בריא זה אני. וסתכלי איזה יפה המשרד. כן. יש לך כאן מחשב מזויף, זה נראה כמו מקבוק, רק שזה לא אמיתי. ויש לך כאן קפה, נכון זה נראה ממש אמיתי? לא שתיתי קפה היום, אז... אז לחיים. אני בדיוק עורכת סרטון, אז אל תפריעו לי. אני רוצה לסגור, אני לא מצליחה לסגור את זה. אבל לא משנה, תודה שהייתם איתי. ביי ביי, סתם, לא ביי. זה מה שהם רואים בטלוויזיה, איזה ילדים חמודים. אם אתם זוכרים, כאן אני וניקיטה בעצם קנינו את הספה שלנו, וממש ישבנו בנקודה הזאת, אני זוכרת, וזה כאילו נוסטלגיה, למרות שזה קרה לא מזמן. יש להם כאן מיטה, כאילו ספה, שנפתחת. זאת הספה שיש לי בבית. פיפי, זה אותו בד. זה כאילו, יש לכם מגש של המיטה, יש להם כאן ארוחת בוקר. זה משהו שאומרים לי כל הזמן. את מדמיינת. מה, מי אומר לך את זה? וואי, אימא שלי, שאני אומרת לה על דברים שקרו בעבר, ואז היא אומרת לי שזה לא קרה. אני חושבת שכל האימהות כאלה. וקורל כזה, את מדמיינת. וגם באגי הרבה פעמים דופק לי מצב כזה של את מדמיינת. הוא אומר לך כזה הב הב הב? הב הב הב. וואו. הוא דופק לי את הפרצוף הזה. אני באלה. אז תגידי לו הב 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 בחזרה. טוב. חצוף. הם עשו כאן טיימליין, כאילו שחרור נעים, זה השעון. ואז יש לך כאן סיום לימודים. יא, זה באמת מתאים לי קצת. ואז יש לך כאן לקי ומץ. אוי, בא לי. יום אחד יהיה לי לקי. יום אחד גם יהיה לך יום שלנו. כן, ממש. הדירה הראשונה, זה כבר קרה. ונסיך נולד, זה בעוד איזה כמה שנים. הנסיך שנולד יכול להיות גם... לקי. לקי שנאמץ בקרוב, לא בקרוב, אבל יקרה, יקרה. טיימליין יותר ריאליסטי, אז זה היה כזה בתאריך ככה וככה הייתי במיון. בתאריך ככה וככה אכלתי משהו מקולקל. וואי וואי. כן, האמת שאנחנו הלכנו לא לפי הסדר. כן. אני מזה אוהבת את הנרות של איקאה, בוא נריח. זה נר, חשבתי שזה מנחייה בהתחלה. אני לא אוהבת את הריח. אם אמא שלי הייתה רואה את זה, יא יפה. היי, מה נשמע? בסדר. את צפית? די, מגניב, איזה כיף. אני שמחה שאת פה גם. תודה, תודה. את עובדת פה? כן. איזה מגניב, תהני. תודה. מה, הם 50 שנה ביחד? כן. אומייגאד, happy anniversary! ותקשיבי, זה הם בכל התמונות. מזל טוב מתוקים שלנו. תקשיבי, נראה לי, אמרתי את המילה יפה כל כך הרבה פעמים בבלוג הזה. המזל שאין כאן כל כך הרבה אנשים, אני לא עושה הרבה פדיחות. אם היינו באים בשעה יותר מאוחרת, נראה לי שהיו כאן מלא אנשים, ואז הייתי מרגישה לא בנוח לעשות את כל הבלוג הזה. ככה אולי, לוחצים ו... זהו. הבנת? איזה מגניב. האמת פחות אהבתי על העיצוב הזה. מרגיש לי יותר משרד, בדיוק, משרדי. אומייגאד. זה דומה לארומה. יוסי יפה, זה כמו איזה בית קפה כזה בתל אביב. יש לך כאן נו, עוגיות. שלום. היי. אני רוצה להזמין בבקשה קפה הפוך. יאללה, סגור, רושמת לך. איך את רוצה? את רוצה 2 סוכר? כמה סוכר? סוכר 1. אבל אני רוצה גם קורסון. אוקיי. איזה קורסון? חמאה או שוקולד? שוקולד, שוקולד! אוקיי, אני רושמת. תודה. יש לכם כאן ממש תפריט, ארוחת בוקר. כאן אנשים יושבים. אולי הם שמו טיפ, בוא נחפש. יואו, זה נראה אמיתי. גם הביצת עין. יואו, בינה. בוא נשב ונאכל. שפנו לנו, סליחה, משאירים. כן, אני לא... בוא נאכל את זה. מצר?
בוא נאכל את האוכל הזה, מה אכפת לנו של מי זה? בוא נאכל את זה. בוא נשים להם טיפ, וגם הוא יהיה מקרטון. תגידי, הוא דומה לניקיטה טיפה? אם הוא דומה לניקיטה? לא, הוא לא דומה לניקיטה. לא, מה אתם אומרים? הוא דומה לניקיטה? אני חשבתי שזו דלת שאפשר לפתוח, אבל לא. טוב, ביי ארומה, ניפגש בשמחות. שימו לב שיש לנו כאן ממש מסלול הליכה שמכוון אותנו איך ללכת. הנה, פה זה המטבחים. אני כבר לא יודעת אם היינו פה או לא. זהו, גם אני. הכל דומה אחד לשני. אני לא חושבת שהיינו פה. לא היינו פה. לא. ותשימי לב, לקוחות נכבדים, אנו עובדים על עיצוב חדש. זאת אומרת שעכשיו הם מעצבים כאן איזשהו חדר. יש פה פנקקים. פנקקים? איך בא לי? קפה קר. ימי. תקשיבי, זה נראה כל כך אמיתי, אני בהלם. את מכינה לי שקשוקה? כן, עכשיו הדלקתי את הגז וזה. יו, תודה, חיים שלי. הלא דבר. יו, אין עלייך. שתדעו לכם שהיא מבשלת, היא לא יודעת לבשל. אני יודעת לשרוף, יופי. פיתה? זה נראה כמו איזה מרק. שום קונפי, איך אני אוהבת. זה נראה כמו מרק שוויט. יש לנו כאן בורקסים, בורקס פיצה, קטשופ מזויף. מה, יש משהו במקרר? בטח. יש פה בשר טוב. אוו, אומייגאד, יש כאן בשר. לא אמיתי כמובן. ופה יש לה... יו, וואו. יא, חלב שיבולת שועל. איך אני אוהבת. יש כאן כל מיני ירקות. מחטטות. בוא נפתח, כדאי לפתוח. מקסים. איך אני אוהבת שרשום כאן שכדאי לפתוח? כן. מה יש לנו במקרה? וואו! יש כאן טוטים! יו, זה נראה אמיתי! ופירות יער אפילו, תראי פטל. יו, פטל! וואי, זה אשכרה בד. מרגיש לי קצת שהעיצובים חוזרים על עצמם. אנחנו כבר לא זוכרות מה ראינו ומה לא ראינו. וואו, המטבח הזה ענק. אני לא חושבת שאני אצטרך מטבח כזה גדול. וואי, זה אמיתי! יש כאן באמת פסטה. מתגנים כאן משהו. ויש לנו כאן כל מיני דברים. תקשיבו, כל מקרר יותר עמוס מהקודם. תקשיבי, זה במצלמה זה נראה אמיתי, אבל שתמינו, זה נייר. או, יש כאן לדים. איזה חלומי זה. יש כאן גם סלון, גם מטבח. כן, זה נראה לי בית, ויש כאן מיטה. וואי, תראי, זה מוביל אותנו לעוד חדר, זה ממש מבוך. יש כאן שירותים, מקלחת. אז הגענו לחדר ילדים. תמיד חלמתי בתור ילדה שהחדר שלי ייראה ככה. נכון? איזה יפה, בואי שתקלי. האמת, חדר מושלם. זה מקלדת אמיתית. אבל המחשב עצמו לא, אי אפשר להוציא את זה. יש כאן כל מיני כפתורים. יא, מכונת תפירה, לא אמיתית. שום דבר כאן לא אמיתי. אנחנו חיים באשליה, רק שתדעו. עכשיו המציאות זה חלום. כשאתם הולכים לישון, זאת המציאות. סתם לא. יכול להיות שכן. בחלום אני חולמת על החדרים של איקאה בחלומות. לגמרי. אבל תחשבי את זה, יכול להיות ש... כאילו, החלום זה אמיתי. סתם, אני צוחקת. הבגדים אמיתיים. הבגדים, כן, אני בהלם. יש כאן באמת סמלה. בקרוב באיקאה. שלהם בגדים. מה את אומרת על הסמלה הזאת? לקנות אותה? גורג' וואו, 10 מתוך 10. יא, גם כאן יש בגדים. תקשיבו, הבגדים זה לא נייר, זה אמיתי לגמרי. טוב, הלכתי לישון, להתראות. סתם. יש כאן קיר טיפוס. איזה יפה המשרד הזה. המקלדת הזאת לא עובדת. הם זכו בפרסים. מישהו כאן כאילו ממש אוהב לטפס, תראי. סוגי קשירות. קוראים לו זיו אנד רון. אולי זה אחים. הם קיבלו, כמו שאתם רואים, תעודות הערכה, תעודות הצטיינות. ויש להם כאן מדליות, מקום ראשון. כפי שאתם רואים, זיו ורון לא מקבלים מתחת למקום שני. לא. רק שני וראשון. הם הכי טובים, נקודה. איזה טפט חמוד זה. זה מהמם, זה פינטרסט ברמות. אני מתה על הוורוד הזה. תכלס, יש כאן משרדים בכל מיני עיצובים שונים. אני כאילו מתאהבת כל פעם במשרד חדש. רק איך יוצאים מכאן? אני לא יודעת. אנחנו במבוך. אני רק רוצה להגיד למיכל של העריכה, בהצלחה. צילמנו יותר מדי. איזה מגניב, יש כאן חדר גיימינג ענק. את יכולה לראות בטלוויזיה שהם משחקים. יש להם כאן אוזניות. זה דומה לאוזניות של In The Game. וואי, תראי כמה מסכים יש כאן. יש להם כאן קומיקס. Let's play gamer. אפשר ממש להרים ולהוריד את זה. בוא נעשה שולם, שולם, שולם לעולם. ברוגז, ברוגז אף פעם. הגענו למשרד של אורטל. אני רק עושה פן שנייה ואני מתפנה. יש כאן אשכרה פנים. כאילו הם לא מחוברים. תראי את האורות. זה בסדר, גם אני לא מחוברת. היי, יש כאן לקים.
והם אמיתיים, כאילו מכון כזה של יופי. את יכולה לעשות ציפור. בנייה 220. וואו. איזה מחדל. זה יקר? זה ממש יקר, אני עושה ב-120. אני לא עושה בכלל, אז אני לא יודעת מה המחירים. מעניין אם המספר הזה באמת עובד. זה של הנזק לשעבר. וואו, 052-538-164. אלכס, יש לי את זה בבית. בתוך המגירות יש כל מיני דברים של פצירה. לסדר את הציפורניים. את יכולה ממש לעשות לעצמך מניקור, פדיקור. ביקור. תקשיבי, זה כל כך אטוטל. מה? אומייגאד, מישהו כאן רואה יוטיוב. בלוג האיפור שלי מתפרות בננות. מישהי כאן ביוטרית. זה ממש פינטרסט, תקשיבי. אני עכשיו הולכת לעלות לסטורי, תמונה שלי, ואנשים יחשבו שזה החדר שלי. וואי, לגמרי. כי זה ממש כאילו הסטייל שלה. אוי, שיט, שלא רואה את המחיר. נכון, תזכירי את המחיר. המראה הזאת סופר מגניבה. לגמרי. יו, תראי את העקבים! ליטרי, הכל כאן צועק אורתה. יו, יש כאן מגבות! יש כאן אפילו בגדים. האמת שמתאים לך... לא, לא מתאים לך הבגדים האלה. לא, לא, אני... זה לא הטעם שלך. יש כאן רינג לייט, לעשות טיק טוק. ומה יש פה? יו, את יכולה להתאפר! אורתה לא אוהבת להתאפר, כמוני. רק שהיא מאפרת מקצועי. וואו, יש לך כאן מלא נרות. וספרים! אורתליני קוראת. אני לא מאמינה, אני מכירה את מיכל שנה, שנה ומשהו, והיא כבר סגרה לנו. סגרתי לנו צימר, זה לא משנה כמה זמן אנחנו חברות. תראי איזה יפה, עשיתי לנו כאן מגבות עם ברבורים. והיא יודעת גם שאני לא שותה קפה, אז היא שמה שוקו. נכון, בדיוק, סתכלו. אפילו הבאתי לנו אוכל למיטה, יש כאן קורסונים. יא, תראי, אפילו חלוק הבאתי לך. דימה, חבר של אורטל, מקנה עכשיו. גם ניקיטה. ממש, הם משקשקים. חדר של ילדים. יש כאן של תינוק, יש כאן לול. זה ממש מתאים לי. אני עכשיו אכנס ללול ואני אשן בו כדי להיזכר בימים שהייתי בת שנתיים. להיזכר בימים. זה ממש כאילו חדר מלון, אחד לאחד, וזה מוביל אותנו לחדר מקלחת. בקיצור, גם לקחתי אותה למלון בסוף. כי וואלה, אני חברה מפרגנת. מלון. הלוואי על כל אחד חברה כזאת. ראית? אני באשמתך, אין לי כסף יותר בבנק. את השקת אותי. אני לא חייבתי אותך, את עשית את זה מטוב לבד. נכון. הנה, עכשיו לקחתי אותך לעוד מלון, כי פשוט אני מבינה שאת אוהבת לגוון כל יום. נכון. אני אוהבת לחיות לאורח חיים רב. לגמרי. וואו, סתכלי, אפילו קניתי לך, או יותר נכון, בניתי לך חדר ארונות. כל מה שרציתי אי פעם. נכון, באנה מונטנה היה לה את הארון המסתובב? נכון. כזה. תכלס, לקיילי ג'נר וקים קרדשיין וזה, יש להן חדר ענק של בגדים. זה מהמם ברמות. זה מוביל אותנו כאן לכל מיני חדרים. יו, הגענו למטבח. ופל בלגי, נכון? יו, תראה איך בא לי! זה לא קרטון! תקשיבי, זה נראה אמיתי וזה מזויף, אני בהלם. יש כאן קאפקייקס, תקשיבי, זה נראה ממש אמיתי. יש בה מרפסת אורחים. יש לך כאן קוף ופנדה. זה עשה לי חשק לעצב מחדש את הבית, כל הסיור הזה. איך בא לי אבטיח עכשיו? זה מגרה בטירוף. ומגדלים כאן כל מיני צמחים, ויש כאן עגבנייה, וחסה, וגזר, ונן. וזה קרטון. הגענו לממלכת הצעצועים. יש כאן מלא בובות. תראי דינוזאור. יו, מלא פנדות, איך אני אוהבת. וטייגר. יו, פילים. אז יודעת שפיל זאת החיה קרובה עליי? כן, אמרתי לך? כן. יש כאן מלא בובות חיות. מלא בגי קטנים. תראי את המשרד הזה, זה גיימינג. קואלות. שומעת, זה עובד. כן, זה עובד? אני בהלם, מה שקרה אפשר לשחק? את משחקת! נראה לי זה הדבר היחיד שבאמת אפשר להפעיל כאן. אני אוהבת לוויתנים. אומייגאד, למה זה הופך? לא יודעת, יש פה איסטרון, תוכל להסתיר פה דברים. לעשות קמפינג, יש לך אוהלים. תראי, יש להם כאן מלא סטוק של טושים. הטפט מהמם. ג'ינג'ר פן האוס, שזה עוגיות עם ג'ינג'ר בצורת בית, שבדרך כלל עושים את זה בקריסמס, לא? כל הנרות, וואי, יש כאן ריח ממש טוב. יש אנשים שבאים לאיקאה רק בשביל האוכל, את יודעת את זה? לא. אז תראי. האמת שאני לא רעבה, אז יש להם כאן גם ממש מסעדה, אפשר לאכול. הנה התפריט. וכמו שאתם רואים, זה ממש חדר אוכל. למי שאף פעם לא היה באיקאה, ככה זה נראה. כאן בעצם לוקחים את האוכל, ואפשר לשבת איפה שאתם רוצים. יש, הגענו לסוף.
כמעט נעמדנו פה עכשיו. ממש, והגענו עכשיו לנקודת ההתחלה, זאת אומרת ש... לא, לא ברוכים הבאים להתראות. זהו, סיימנו. אנחנו כאן כבר איזה שעתיים, ודי, די. מיצינו. באנו לסופר פארם לעשות קצת קניות. המסקרות של אסנס ממש מעולות. תראי לנו מקנית. עיפרון, שפתיים, ומסקרה שנראית ממש טובה ועוד לא ניסיתי אותה. Get big lashes. ואני ממש אוהבת big lashes. אוו, גם אני. שמתי היום מסקרה. איפה קורל? איפה התאומה המקסימה? שלום לך, מה קנית? תראי לנו הול קניות של איזה חברה. לא, אני לא רוצה לתת להם פרסום. יאללה. הם לא משלמים לנו דוקטור פישר, מה זה? ג'ל? לא, שומעים, זה ג'ל ניקוי לפנים. אה, קנית שתיים? כן, זה אחד וזה אחד, מה? שווה. מידיו דאודורנטוש. וסיפרת להם איך פגשנו את קורל? צפרי. אנחנו יוצאות מאיקאה, קורל מתקשרת אליי, הורתה לפועט. אמרתי לה, אני באיקאה, היא אומרת לי, די, אני בדיוק פה גם. נכנסת, לקחה אותנו. כן, פתאום אנחנו רואות את האוטו שלה, ואנחנו כזה, מה הסיכוי? היא דיברה איתי בשנייה וחצי הייתה. יש להם טלפתיה של תאומות, אני אומרת לכם. עוד מישהו שבא לסופר פארם רק כדי לשים על עצמו בושם? אוו, הבושם של בילי אייליש. איזה יפה הוא, פנסי שמנסי. אני לא אוהבת את הריח, אבל יש איזה ריח נעים. אני לא יודעת לתאר ריחות, סורי. טוב, נראה לי אני אשים את הבושם של אריאנה. אשתי. אוו, אני אוהבת את הריח הזה. מתוק הזה. עכשיו אני מריחה טוב. עכשיו אנחנו הולכות לטקס של אורטל. כן, רק יש עוד שעתיים עד לטקס. אה, נכון, אז מה נעשה? איך נעביר את הזמן? איך לאכול גלידה? מה לקחת? גלידה מושחתת. מרוטב שוקולד ו-M&M. טעים? ואוראו, כן. ימי. אני לקחתי ממקדונלדס. זה לא נראה כזה בצבע ירוק, אבל זה מילקשק פיסטוק, שאף פעם לא טעמתי את זה ושמעתי המון המלצות, אז בוא ננסה. אפילו יש כאן פיסטוקים קטנים. איזה כיף. זה קרנצ'י הפיסטוקים. וואו, זה מתוק בטירוף. טעים, אבל יותר מדי סוכר. וואו, זה גורם לי לרצות לשתות מים. ממליצה, מ-1 עד 5, אני אדרג את זה 4. הגענו לטקס ויש כאן מלא אוכל. וואי וואי, האמת שאני די שבעה. יו יו, בדיוק עכשיו שתיתי מילקשק ותראו כמה קינוחים. נכנסנו לאולם. מה אנחנו עושות כאן? זה אירוע מלגות לזכרו של ראובן אכט, שבעצם המוזיאון פה זה מוזיאון אכט על שמו, וגם יש קרן כזאת שנותנת מלגות לסטודנטים. ואורטל קיבלה מלגה. אז הזמינו אותי לבוא. וגם קורל הושכן. למרות שקורל לא קיבלה מלגה, אבל המשכנו את המסע שלנו מהסופר פארם לפה. אבל את לא לומדת כאן. לא, אני לא לומדת כאן. איפה את לומדת? באוניברסיטה של החיים. אוו, יפה, אהבתי. קורל לא לומדת, היא מלמדת. או, חזק. לומדת, עובדים בשבילי. לא, את עובדת. אני הפעם האחרונה שהייתי בטקס של אוניברסיטה, היה כשסיימתי את התואר. כאילו, קיבלתי את התואר שלי. זה לפני כמה שנים? 3 שנים? אני לא יודעת, זה סקאוט. הזמן טס, ואני לא טייס. שטובת מדינת ישראל תמיד, אבל תמיד עמדה לנגד עיניו. המציין 30 שנה לפטירתו של דוקטור ראובן אכט. וואי, הנה, איפה ברמות. סיימתי עכשיו אימון, כי בבוקר לא הספקתי. אני מזיעה את החיים שלי, זה הזמן להתקלח. אני מקווה שנהנתם. אם כן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון. ואני אשמח שתפרגנו בלייק. זה בחינם לגמרי, וזה עוזר ליוטיוב לקדם את הוולוגים שלי. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו גולגול. שיהיה לכם יום נפלא. ואל תשכחו לחייך. ביי יוש. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'ma be fine, need time, and I'll soon be with it.